אם ראש המקלחת שלכם נראה ככה, אתם חייבים להכיר את הראש מקלחת החדש של ודיה. איזה הבדל בזרם, זה מטורף. תקשיבו, אני לא מגזימה, זאת באמת המקלחת הכי טובה שהייתה לי. אחרי שהחלפתי לראש מקלחת של ודיה, אני מרגישה שאני נכנסת לספה כל פעם מחדש. הזרם חזק בטירוף, ברמה שפתאום לוקח לי חצי זמן לחפוף, וזה לא סתם חזק. יש 3 מצבי זרימה שאפשר לבחור לפי מה שבא לך. עיסוי, ערפל או מצב שמרגיש כמו גשם. כל אחד מהם מרגיש אחר, אבל כולם פשוט נעימים. ומה שהכי הפתיע אותי, יש בחלק האחורי גם סיליקון מסאז' מושלם. זה כל כך מפנק ונעים, במיוחד בסוף יום ארוך. פשוט להרגיע את הקרקפת, או אפילו להמריץ את הדם בשביל בריאות השיער. באמת, אתם תעופו על זה. ומה שמדהים, בגלל הפילטר, זה גם מסנן את המים, פחות לכלוך, חלודה ומזהמים שנספגים לנו בעור ובשיער ופוגעים בו. אני שמתי לב לזה כבר אחרי שבוע. העור פחות יבש, השיער פחות פריזי, והעור מרגיש לח ונעים גם בלי לשים קרים ישר אחרי. וההתקנה, בדיחה. לקח לי 2 דקות להחליף בלי מברגים, בלי לחכות לטכנאי. פשוט הברגתי במקום הישן וזהו. זה מרגיש כל כך איכותי, לא עוד איזה פלסטיק זול שמזמינים ונראה אחרת במציאות. בכנות, זה שדרוג קטן שעושה שינוי ענק. באמת שאין סיבה להישאר עם הדוש והזרם החלש הזה של פעם. אז אם אתם שואלים אותי, פשוט לכו על זה, אתם תדעו לי אחר כך. אז יש לכם פה לינק לאתר ודיה, לכל הפרטים וההזמנה. יש עכשיו 50% הנחה במשלוח חינם לזמן מוגבל, או עד גמר המלאי. מהרו לנצל. וגם 14 ימי ניסיון עם החזרות ללא שאלות. אז כנסו לאתר ודיה ותתחילו ליהנות ממקלחות כמו שצריך ותדעו לי אחר כך.